זה גם עוזר דווקא למורל של אויבינו, שלא רואים בו אדם חלש כאן, אלא מישהו שנלחם עד טיפת דמו האחרונה נגד האויב הציוני. אני חושב שהתמונה הזאת בישראל רואים אותה X, ובעולם הערבי בכלל ובעזה בפרט רואים אותה Y. איך רואים אותה שם? אז אני אסביר. תראה, יחיא סינואר עומד כאן בשארית כוחותיו, שהוא נלחם עד טיפת דמו האחרונה, גם עם יד חצי יד או יד שבורה, גם עם המקל בעצם שהוא זורק על אותו רחפן, והתמונות האלה מבחינתם הן תמונות ניצחון, לא פחות מזה. אני רואה מה כותבים לי בטוויטר על התמונה הזאת. אחד לא בא ואמר באמת מושפל, אלא סינואר אגדה, ויש כל מיני השטגים כאלו ואחרים. מספיק מואב היה את התמונה של החיילים עומדים מעל הגופה שלו, היה צריך לעצור שם ולא להראות תמונה של בן אדם שנלחם עד טיפת דמו.